מסיים שנה במכינה היחידה במדינה, תבור ציון של הגיון. נו, מה אומרים? חלב אחי, אני אומר לך, זה לא זה. יאללה, יאללה, סע. סע? מסיים שנה במכינה היחידה במדינה, אני תבור עד שכונה. במדדים אני ראשון, כולנו חיילים של הגיון, בכל מקום תבור ציון. הרמתי את הסטנדרט, פתחתי שנה, עולה את התבור, בלי שעות שינה. אני רץ במסדרון כי שכחתי את המחברת, ברגע 2 דקות והדלת שוב נסגרת. ערכים, משפחה, ציונות, ושוב אני שואל, קריירה או שליחות? נותן הכל באימונים, בכל מקרה אני גדודים. שותה המון שחור, הלב ידע לבחור, וכמו שאמרו פעם, מכינה אחת בדור. חבר, שאלתי בנימה מפוחדת. אחר כך לפסח, אל תהיה מיוחדת. גולני? לא. צנחנים? שלילי. קומנדו? לא. תגיד, אתה רציני? כן. מה אני אעשה מה לי חרא של יום? תסגור את המכינה, תשתגל לו בעירום. עוד חוץ מהמגורות, סדום או המורה. כולנו כבר יודעות. בתבור לא מפקירה. דוחף ציצות חתול ורץ לשירותים, יורד למזוות או אופס ובטרקלין. מסיים שנה במכינה היחידה במדינה, אני תבור עד שכונה. יש כאן הדתה, אנחנו מקבלות מנה שנייה, רמת שופט זה קטנה. נמאס לי כבר בשיעורים להתאפץ, ומחכה למליאה שתתפוצץ. אנחנו מונדיאל, אתם בליגה ב'. תמיד אני מרים את היד, לא מתלבט. חצי שנה, אירחתי עוד שלוחה. אני זה המקור, הם בקריית שמונה. בני, ווטים, אני לא מתברבר, תמיד גייסים אני זוכר. עידו עובד עונכים מונחות עליי מנפיץ, והבנות שוב שואלות אותי איפה הקליפ. למצרים, נורווגיה, אני מפונה, אני ברזילאי, זה לא ישתנה. בתבור, מחזיקה את המכינה, תחתונים חזייה, שיזו בהפסקה, מרכלות all night, מתכנסות בהמורה, תזכרי תמיד, נו תבור עם משפחה. לאפקט החלבה, נפלתי גם אני, דגל ברזיל, מתחילת שנה אצלי, מתקלחות רק בשלשות או בזוגות ומעלה, שוב דג במגורות, נו יא תבור ציון. מסיים שנה במכינה היחידה במדינה, אני תבור עד שכונה. עכשיו כולנו לצבא, כי מי תבור לזמצונה, בסוף סיימתי את השנה. או אני תבור לי. נכונה.